לי שהם התייאשו. טוב, מה את הולכת לעשות עכשיו? אני הולכת לוודא שהמטה בחיים לא יגיע לשוינפלדים. נשמע טוב. לא שיש לי מושג איך אני הולכת לעשות את זה. שמח עלייך. אני מחכה לך כאן. חסר לך שלא. שיט, תעופי, אני מחפר עליך. איך? תעופי פה! מה אתה עושה, לירון? אה, אנחנו כאן! לירון!